זה המבנה הקשיח הראשון שנבנה ברמת יוחנן. כמו שאתם יכולים לראות, האבנים האלה נלקחו מהמבנים הישנים בגבעת מג'ל בשמיר. המבנה הזה שימש כרפת. האנשים גרו באוהלים, אבל הפרות היו צריכות מבנה קשיח. את הפרה הראשונה קיבלנו במתנה, מתנת פרידה מקיבוץ גניגר. דרך אגב, כמו שניתן לראות בשלט, כאשר חנכו את הרפת, כתוב פה שהחברים רקדו עד אור הבוקר. שאלנו פעם את הרונצ'יק, אחד מן המייסדים, האם זה נכון שרקדתם הורה כל הזמן, בימים ובלילות? הוא אומר, נכון, לא היה שום דבר אחר לעשות. לא הייתה עבודה, לא היה שום דבר. Anyways, פה לאחר הרפת שכנה במשך שנים רבות הנגריה, בניצוחו של חנן שמלץ, המכונה חנן אין לי, על שום שכשהיית נכנס ואומר לו בוקר טוב, כבר היה אומר אין לי. כאן עבר הכביש הראשי, כביש הכניסה לקיבוץ. לימים החליטו להסיט את הכביש, כי הכביש הזה גם משמש דרך ראשית של כל הילדים והנוער לבריכת השחייה, והחליטו לסלול לכביש עוקף מכאן. ואז לא הייתה ברירה, אלא להוריד את הנגריה. בדקה ה-90 נחלצו אבירי שימור האתרים, ומה שנשאר לנו זה אכן הקיר הזה עם עיצובים שעשה אותם חיים כזבולון. הבו לבנים, כפר מושב הקרת, שירו זמר הבו.